אני בונה מלצ'ות, למי שלא מכיר, מלצ'ות שלי מיועדות לעבודה כללית בנפחות ולנפחות סכינים. כל הזמן יש שדרוגים שיוצאים לאותה מלטשת, אז למי שיש את המלטשת הזאת ויש לו מעט כאלה, אז זה שדרוג נוסף. לדעתי זה יכול גם להגיע להתלבש על מלטשות אחרות, אבל זה ייצור כזה התאמה. כל מה שמדובר פה זה פלטה שמתלבשת על, במקום הזרוע, השולחן שישב כאן בעבר, על אותו חיבור. זה, כמובן החיבור מאפשר הטעיה של השולחן למעלה ולמטה, וגם של המתקן הגדול הזה. כל החורים פה הם מוברזים, זאת אומרת אני יכול למקם את הפלח הזה איפה שאני רוצה. הרעיון של הפלח זה שיש לי משהו להניח עליו את הברזל, וברגע שאני עובר זה נותן לי זווית קבועה שקבעתי מראש. אני יכול לקחת את השולחן קדימה ואחורה ולעטות אותו למעלה ולמטה בהתאם לזוויות שאני רוצה לקבל וכמה חומר אני רוצה לאכול. זה מאפשר לי לשמור, לדוגמה, אם אני רוצה לשמור איזה מילימטר פה, אז אני יכול בחישוב מסוים להגיע למצב שזה לא יוכל יותר מהמילימטר הזה וישמור בדיוק על הזווית שאני רוצה. זה קל מאוד למי שהוא בתחילת דרכו או מי שרוצה להגיע לזוויות יחסית אחידות, מאוד קל לעבוד איתו. אני ממליץ תמיד שעובדים עם לטשת לעבוד עם הגנה לעיניים ולאוזניים. אפשר כמובן לעבוד מהצד השני. זה נותן זווית אחידה לכל האורך. מי שרוצה, הוא קשר.